ביקשו שספר איזה סיפור שקרה לפני כ-40 שנה, כשזכינו להתברך כמעט כל ערב שבת מפיו של זקן המקובלים הצדיקים, הרב רבי יצחק כדורי, זכותו יגן עלינו, שהאיש קדוש ונורא, הוא פורסם בכל העולם כולו בין הגויים, גם כן. כשאלו אותו באחת ההזדמנויות, חלק מהחכמים שהיו איתנו, שיגיד משהו על הגאולה הקרובה, מה, איזשהו תפיסה, איזשהו גאולה, איזשהו הבנה. אז הוא אמר, פחות או יותר, וזו הלשון, לא יכול לזכור בדיוק, אבל זה סיפור ידוע בין המבינים. הוא אמר, כשיהיו בחירות, ואחרי הבחירות לא יצליחו לעשות שלטון, לעשות ממשלה, זה הזמן הברור של הגאולה. פחות או יותר זאת, זה, אף אחד לא הבין מה הוא מתכוון. כי תמיד, אחרי כל בחירות, יש ממשלה. תמיד עושים את כל התצדקס האפשרי, ובסוף אפילו האויבים הכי גדולים מתחברים בשביל לשלוט. כאשר ידוע בין המבינים שהאינטרס הגבוה ביותר של כל שלטון, הוא קודם כל להישאר בשלטון, לפני כל דבר. כך למדנו אצל, נדמה לי מקיאוולי אמר את זה, אחד מגדולי הפילוסופים הגויים. אז תמיד אחרי כל בחירות, עושים, ממציאים המצאות ואוטציות וממשלת אחדות ומתחברים הסונים הכי גדולים, פוליטיקה. העיקר להישאר בשלטון. והנה קרה פה הביטי אומן, אחרי שהבנו את הדברים ביתר שאת, אחרי הבחירות האחרונות, שהימין ניצח בענק, והעם אמר את דברו, והיו בטוחים שהולכים לממשלה יציבה לאורך ימים, ושלום על ישראל, ופתאום קרה בדיוק ההפך. אין ממשלה, כולם סונים, כולם מכפישים, עוד בחירות. באמת לא האמנו שדבר כזה יקרה, אבל אור דבריו הברורים מאוד, היום, כרגע, אז לא הבנו כאילו בדיוק מה שהוא אמר. באמת היה קשה, אבל אור מה שקרה עכשיו בחירות האחרונות אפשר לומר, שאנחנו באמת ייתכן שהגענו כבר לזמן הזה שהוא התכוון ברוח קודשו, שנראה את הגאולה השלמה. יכול להיות כזה דבר.